הגמרא במסכת סוטה יוד, אמר רב זוטרא בר טוביה, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. ברבים זה שלושה אפילו. דהיינו, המבייש, המתבייש, ועוד בן אדם אחד ששומע מן הצד. מי שפוגע בזולת, זה כמו אדם שמכניס ידו לכבשן האש. והאש טבעה לשרוף, והיא לא עושה חשבון אם אתה צדיק, לא צדיק, אתה צודק, לא צודק, טועה, מזיד, שוגה. אש זה אש. יש אפשרות לחשב לאן תתפשט האש, איפה תעצור, מה היא תחלה בדרכה. אין שליטה על האש. אותו דבר, אין שליטה על הפגיעה. ברגע שאדם פגע, אש. ואז אי אפשר לדעת איפה זה ייגמר. יכול להיגמר במוות. בגלל שמי שפוגע בחברו זה אש. נוח לו. כבשן האש. לא מדורה קטנה. אם אתה מסוגל להלבין פניו של יהודי, נוח לך, אתה צריך לבחור להיכנס לכבשן האש. אדם שלא חש בעלבונו של חברו הוא בהמה. בהמה לא מרגישה אם מישהו נעלב. אדם שהוא לא מרגיש שהוא פוגע בשני, הוא בהמה. מקובלנו מדורי דורות שגם אם תהיה אפשרות לבנות את בית המקדש השלישי, אולם לשם כך יהיה צורך לפגוע ביהודי אחד, לא ייבנה בית המקדש. שמעתם דבר כזה עד כדי כך? אתם מבינים עד כמה זה פגיעה באדם? אז מה אנחנו נגיד אם אנחנו מבזים יהודים? מה העונש? אתם יודעים מה העונש? כתוב כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אתה יכול לעשות מצוות, ללמוד תורה, הכל, אתה תהיה צדיק בעיני רבים. אבל אם שפכת דמו של בן אדם, הלבנת את פניו עד שהאודם מהפנים נעלם ונהיה לבן, הלבנת את פניו, אין לך חלק לעולם הבא. עד שתרצה אותו, תפייס אותו, תפצה אותו, תלוי מה היה, רק אז יש לך סיכוי. בלי זה אין חלק לעולם הבא. כתוב בגמרא, אמר רבי חנינה, כל היורדים לגיהנום עולים. בסוף עולים. חוץ משלושה שיורדים ואינם עולים. אחד מהם זה הבעל אשת איש. שתיים זה המלבין פני חברו ברבים. והשלישי זה מכנה שם רע לחברו. שואלת הגמרא, מכנה שם רע לחברו, זה לא חלק מהלבנת פנים? למה כתוב את זה בנפרד? היא אומרת, אפילו שדש בשמי, אפילו שהאדם הזה כולם מכנים אותו בשם כינוי תמיד, ואפילו שנראה שהוא כבר רגיל לשם הזה, עם כל זה שפניו אינן משתנות ומאדימות, זה פגיעה בכבודו. ועל פגיעה בכבוד האדם מגיע עונש חמור, יורד לגיהנום ולא עולה. שמעתם דבר כזה? ולמה שלא יעלה מן הגיהנום? אומר הפני יהושע, היות והנשמה היא חלק אלוה ממעל. ואדם זה שפוגע בזולת, מגלה במעשים שלו, שלפי דעתו הנשמה של השני שהוא פגע בו, היא לא חלק אלוה ממעל. שאם היה יודע, לא היה מחציף פניו להלבין ולבייש את החלק אלוהי שנמצא בו. אז זאת אומרת, אין נשמת האדם חצובה מכיסא הכבוד, ככה חושב זה שפוגע. אז כשתשרף נשמתו בגיהנום, לא יבקש שיעלו אותו מייסורה, כי אין לו צלם אלוקים. אתה לא מאמין בצלם אלוקים, לכן ביזית אותו. ומי שאין לו צלם אלוקים, לא עולה למעלה לכיסא הכבוד, שמשם ירדו הנשמות. בזה
מסתייע במסכת סנהדרין שדורשת את עונש המלבין פני חברו שמאבד את העולם הבא. מאיפה לומדים הפסוק כי דבר אדוני בזה היכרת תיכרת הנפש ההיא, מהעולם הזה ומהעולם הבא. ומי שמבזה את חברו הוא בכלל דבר השם בזה. למה? כי כל יהודי נברא בצלם, בצלם של הבורא, בנשמה חצובה מכיסא הכבוד, במבזה, כאילו מבזה את הקדוש ברוך הוא. עכשיו לא רק זה, אנחנו הבנים שלו, ומי שמבזה את הבן שלו גם, אז ודאי שהאבא נפגע מזה, נכון? מה אמר לנו הקדוש ברוך הוא לסיום כל הנושא? כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא בשבילכם. מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה, ויראים זה את זה, ומכבדים זה את זה. 24 אלף תנאים שמתו זה שלא כיבדו, לא חלקו כבוד זה לזה. תנאים קדושים. השם אומר, אני כל מה שעשיתי הכל בשבילכם, אבל מה אני מבקש ממכם? תהיו אוהבים זה את זה, יראים זה את זה, ומכבדים זה את זה. זה הבסיס לכל התורה, מצוות, החוקים והמשפטים. ולכן הארי הקדוש קבע, לפני שמתחילים את התפילה על כלל ישראל בלשון רבים, הרי אני מקבל על עצמי מצוות ואהבת לרעך כמוך בכל נפשי ומאודי, והרי אני אוהב כל אחד ואחד מבני ישראל. אם נקיים את זה בעזרת השם, אז אנחנו נתקן את השנאת חינם שיש בעם ישראל 2000 שנה, ונביא לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.